התחילה גזירה. אם כל עם ישראל הבינו את זה, ויוצאים כנגד בכל תוקף, זה היה בוטל. אבל לא עושה כלום. כשעושים החיה, לא נותנים לעשות. צריכים להיות בשקט. ולמעשה קיבלו את החוק כמו שהם רצו, שישאירו אותך היום בגיוס. וזה לא טוב, זה חוק של המדינה כאן. אמרת עכשיו שהחוק של המדינה הוא שבן תוהה צורך להם בצבא. מה הפירוש של החוק? זה לא פירוש שחסר אנשים בצבא ולצעיר גם שצריך לצבא. הפירוש לא זה שצריכים לסגור את הישיבות. שלא יהיה בני תוהה. זה הפירוש של החוק. הפירוש של החוק הוא שצריכים לסגור את הישיבות ולהיות כל השקוצים שצריכים ברחובות. וזה לא טוב, זה לא טוב. זה לא טוב, זה לא טוב. אבל בישיבה שלוי כולם לא ישראל נפש. אשריכם. אי אפשר לחיות ככה. אי אפשר. אני בעצמי סובר שצריכים לברוח מכאן. אם היה ביודי, אז צריכים כל בני הישיבות להתאסף וכולם ביחד לברוח מכאן. הם לא רוצים דבר כזה. ככה אני סובר. אז זה לא טוב. מה אפשר לדבר? אז זאת הדברים פשוטים ומובנים, אמיתיים. זה אבא מרב בריסקרוב, ראה את הכל מה שהרב. אז זאת דרטאטה בריסקרוב. ודרזי לרב חיים ומלסקי זה ברוח הקדיש. פעם זה היה דבורים שבלב, היום זה דבורים שבפה. פעם זה היה בשביל זה. מה אכפת להם? לא חסרים אנשים בצבא. אוכלי חינם. לא ניתן. הדרטאטה פונדוחה. אז זאת המידי נשלוזן. דרטאטה זה שטור קרטאטה. אז זאת המידי נשלוזן. לא ניתן. המידי נשלוזן. המידי נשלוזן יכול להיות מהמידי ישיבת. עד הסוף. שהשם יעזור. עד הסוף. שהשם יעזור. אתם גרים באילת? לא, נתניה. נתניה. אני אומר לראש שיבו, כנסיהו, היהדות של ספרד, הם גם הרחיבו כולם. לפני 60 שנה היה חורבן של היהדות הספרדית, אוי ונאו, אבל ברוך השם, עכשיו נתנו, יש הרבה ספוס, זה מותר להגיד, לרבן יעבוד. ועל די זה ניסו קצת, ויש להם ישיבות ותוארת, ניסו קצת. וזה הם לא יכולים לסבול, הם לא יכולים לסבול דבר כזה. ערב רב. הם נלחמו על המדינה לעקור את התורה, ולא שיקנו כאן בתשקור כאילו. זה מפריע להם. הישיבות תפריע להם. הם יכולים לסבול דבר כזה. בבוחר, הגלנת עם תפיסה, את הגלנת כמו איזה מסורת. בוא במציאה, ואיזה פרק חזרת? שניים מורזים? שניים מורזים ואילו מציאה את הגלנת עם תפיסה. קשה מאוד, אבל צריכים להתחזק. שהשם יעזור.